אומרים שהחברה שלנו השתנתה, ואומרים גם שהחינוך הוא לא בדיוק אותו חינוך. בדיוק בגלל זה מעניין מה יש בלימודים לתואר המשלב חינוך וחברה. בואו נבדוק. שלום לפרופסור יהודה בר שלום, לעורך דין יובל אלבשן ולגברת דלית שטאובר. גברת שטאובר, למי מיועדת התוכנית? מי הוא קהל היעד שלכם? הלימודים מיועדים לאנשים שלא קיבלו החלטה סופית עדיין במה הם רוצים לעסוק בהמשך, ורוצים לאפשר לעצמם השכלה רחבה בתחומים שנוגעים בבני אדם, ויאפשרו להם גמישות רבה בבחירת המקצוע העתידי, אם זה הוראה, אם זה חינוך פורמלי או בלתי פורמלי, אם זה עבודה סוציאלית, אם זה ייעוץ ועוד מגוון שלם של תחומים. מהי למעשה האפשרויות להשתלב בחינוך הפורמלי למי שמסיים את לימודי התואר? הלימודים כאן מקנים תואר ראשון בחינוך וחברה, ומכאן אנחנו מפנים את הסטודנטים ללימודי תעודת הוראה במגוון מוסדות שיש לנו קשר מקצועי איתם. איזה ארגז כלים מקבל מי שמסיים את התוכנית, ואיך למעשה אתם בודקים ומוודאים שאכן הוא ידע להשתמש בכלים שקיבל? הדגש שלנו על הכשרה למיומנויות שנדרשות מאוד בעולם העבודה הוא מאוד גדול, גם קודם כל בשיעורים עצמם וגם במרכז סימולטורים שמאפשר לכל סטודנט להתנסות במצבים מורכבים שהוא יתנסה בהם בעולם העבודה במסגרת מוגנת שהוא לומד אותה, מנתח אותה ומשפר ומשכלל את יכולותיו לקראת העתיד. פרופסור בר שלום, מה זה בעצם לימודי חינוך וחברה? זהו תואר שמקנה לסטודנטים יכולות לפעול בארגונים חברתיים וחינוכיים עם הרבה ידע, עם הרבה יכולת, ולגרום לשינוי בחברה הישראלית על ידי עבודה בארגונים חינוכיים וחברתיים. מהן המטרות העיקריות שלשמן הוקמה התוכנית הזו? החברה הישראלית זקוקה לאנשי מקצוע מעולים שיכולים להיכנס לעמותה או לאיזשהו ארגון חברתי בלתי פורמלי או חינוכי בלתי פורמלי, ולפעול למען אנשים שצריך להעצים אותם, למען המוחלשים, למען אוכלוסיות מודרות. כיצד בנויה תוכנית הלימודים? בשנה הראשונה אנחנו נותנים את כל התשתיות שהם צריכים בתחומים של פילוסופיה, סוציולוגיה, פסיכולוגיה. בשנה השנייה הם כבר מתחלקים למגמות כמו צרכים מיוחדים, זקנה, הדרכה והנחיה וניהול. והשנה השלישית זה כבר סמינריונים, מחקר, שילוב של עשייה בשטח וחקירה על מה שאתה עושה בשטח. עורך דין יובל אלבשן, אתה למעשה מביא לתוכנית את הצד החברתי. איזה תפקידים אתה חושב שיפתחו בפני הבוגרים שיסיימו את התואר הזה? במערכים החברתיים דווקא. כל מקום שעושה חינוך, ובעיקר כל מקום שרואה בחינוך כלי מרכזי לשינוי חברתי. שלמעשה אלה הם ארגונים חברתיים, עמותות שונות, מיזמים ממשלתיים ואחרים. אנחנו באמת ובתמים מאמינים שאין פעולת שינוי חברתי חשובה יותר, אין פעולת תיקון עולם אצילה יותר מאשר הפעולה החינוכית. בערב במתנס, בצהריים בעמותה, בבוקר מערכת החינוך הפורמלית, ואנחנו נותנים להם את הכלים הייחודיים כדי שבאמת הם יוכלו לעשות מהשליחות החינוכית שלהם גם שליחות חברתית לטובת כולנו. אם הייתי רוצה יותר למקד אותך לתפקידים ספציפיים, מה היית בוחר? הרבה מאוד מהעבודה החינוכית נעשית על ידי ארגונים. מרבית מנכלי הארגונים האלה הם חסרי הכשרה חינוכית. אנחנו ננסה להכניס לתחום החברתי הבנה חינוכית ולתחום החינוכי הבנה חברתית. התאמנו שהמושג חינוך יצא מזמן מהמסגרות שתחמו אותו פעם. והגיע הזמן שמי שבאמת רוצה לעסוק בחינוך, יצא מהמסגרת גם הוא וילמד חינוך בהקשרים הרחבים שלו, למען העתיד של כולנו.